היי, תודה שחזרתם לעוד סרטון הדרכה אצלי בערוץ. היום אני רוצה להכין יומן שבאמת אפשר לכתוב בו, וגם להדביק בו תמונות ולשמור בו כל מיני דברים. אני מכינה את זה לבת שלי, ומה שאני חושבת שמיוחד ויפה בו זה שהשדרה בעצם עשויה משקף, ומה שמחזיק את הכריכה זה גם רצועות של סרט ורוד. אני מתחילה מהכריכה, יש לי שארית צ'יבורד בגודל 8.25 על 5, אני מחפשת את האמצע וחותכת בעזרת סכין יפנית, וכורכת כל חתיכה בנפרד בעזרת שארית של נייר אפלין שיש לי, אני נעזרת כאן בדבק PVA, לדעתי בכריכה של צ'יבורד עם דבק PVA הוא הדבק היותר טוב לכרוך איתו, אני פשוט מיליתי כאן בקבוק של דבק טאקי ריק ב-PVA שהיה לי, ככה אני יכולה בעצם להוציא את הדבק בצורה יותר טובה. את אותה פעולה אני עושה גם עם החתיכה השנייה, פשוט לא השארתי את זה בסרטון כדי שנוכל להתקדם. עכשיו אנחנו צריכות 9 חתיכות של נייר בסיס בגודל 4 על 4 ו3/4, ועוד 8 רצועות בגודל 2 על 4 ו3/4, שבצד של ה2 אנחנו נחרוץ באחת ונקפל. אני עכשיו חותכת את הקצוות בעצם לאיזה מין צורה של כמו חץ. לא חייבים לעשות את זה, אני פשוט אוהבת שכשאני מדביקה את המדוגמים מעל, אז לא כל כך רואים את הפינות, אבל זה ממש לא חובה, אפשר לדלג על זה. אני עכשיו מדביקה את הרצועות לקצה של דפי הבסיס, כמו שאני מדגימה. תשימו לב שכשאתן מדביקות רצועה על דף, רצועה על דף, שבאמת זה כל הזמן מיושר והדפים לא מתעקמים או משהו כזה, כי בסך הכל זאת תהיה המחברת שלנו אחר כך. אנחנו צריכות עכשיו לפתוח 15 חתיכות בגודל 3.7 על 4.5, אבל שוב, הגודל באמת תלוי בכמה מטינג אנחנו רוצות ומה שמתאים לנו. אני כאן בחרתי בעזרת הסילואט לצייר דפי שורה כדי שיהיה אפשר לכתוב בפנים באמת, וככה אני יוצרת לעצמי דף מדוגם שהוא שורות. ובחלק מהיומן אני גם מדביק דפים מדוגמים רגילים, כדי שזה באמת יהיה כזה מקושט ויהיה אפשר להדביק על זה אולי איזו תמונה או פתקים או כאלה דברים.
את השדרה אני בעצם מכינה בעזרת שני רצועות של סרט, ואני מודדת את השדרה שנוצרה לי במחברת כשהדבקנו את הדפים, את הדפי בסיס. אני בעצם מודדת את הרווח שאני צריכה בין שני חלקי הקריחה, ואני מדביקה את שני רצועות הסרטים, אחד בפינה העליונה ואחד בפינה התחתונה. אחרי שהדבקתי את הסרטים, אני מדביקה קודם כל צד אחד של המחברת שיצרתי, מדביקה אותה לצד אחד של הקריחת הצ'יבורד, ואחרי שזה מודבק כמו שצריך ומיושר, אני מדביקה את החתיכת צ'יבורד השנייה על על הצד שנותר לי למעלה. עכשיו אני מדביקה את השקף. בעצם אני חותכת איזושהי רצועת שקף דק. אני חתכתי בגודל 6 על 4 ו-3 ורבע. כל אחת יכולה לבחור את האורך של השקף שהיא רוצה. ואז אני מדביקה בעזרת דבק סיליקון על כריכה אחת. בעצם אני מדביקה את השקף רק על חצי מהכריכה. ותשימו לב שכאן בסרטון הייתה לי טעות, כי אני מרחתי בעצם רק פס אחד של דבק, שבעצם הייתי צריכה למרוח את כל החלק שרציתי להדביק. אחר כך אני תיקנתי את זה. בזמן שהשקף והדף המדוגם מתייבשים, אני מתחילה לדגם את הכריכה הקדמית של היומן שלי. אז זהו, זו הדרכה להיום. מקווה שאהבתם. זה די נחמד עם השקף והסרט. זה נותן לזה קצת מראה שיקי כזה ומגניב. הבת שלי התלהבה להלאה. בסופו של דבר, כשניסינו לפתוח את זה ולכתוב את זה, אז השקף קצת מעצבן, אבל הסתדרנו אותו, מאחנו אותו קצת. אבל בקטע של יופי זה ממש מגניב לדעתי. אז יאללה, נתראה בהדרכה הבאה. ביי!